עכשיו, ממש בהערות מפרטיות. אחד, לגבי השאלה למה את המשפט העברי, כשנאמר כאן נכון, שהשאלה אם אפשר להשוות, אמרת אולי שאפשר לשאול את השאלה לגבי המשפט האמריקאי. לא כשאפשר, אני חושב שאנחנו חייבים לשאול, ועל זה כבר כתבו הרבה, גם לגבי המשפט האמריקאי, גם לגבי המשפט הקונטינטלי. אנחנו לוקחים שיטות משפט, אנחנו עושים, בית המשפט עושה את זה כדבר שבשגרה, אבל כל השיטה המשטרית בסופים שונה, תנאי החיים הם שונים, בוודאי בשאלות מסוימות, בני חוזרים ומזיקים, אז יש לזה השפעה, אבל דווקא בשאלות של משפט ציבורי, שם בכלל כל הדבר הזה, שאלה גדולה היא בכלל אפשר לעשות את השאלה, אני חושב שהשאלה, אותה שאלה באמת, צריך באמת להתייחס אליה, גם באותו סוג של תשובות, שתמיד העקרונות אולי חשובים והפרטים צריך להזדהם מהם. בהקשר הזה צריך להזכיר שבארצות הברית למשל, במדינות אחרות שיטה רובנית, זאת אומרת שברגע שמישהו אחד לוקח את הנציגים באותה מדינה, הוא לוקח את כל הנציגים באותה מדינה, אז בכלל כל הסיפור של הרוב והמיעוט זה בכלל מקבל פן אחר. זה לגבי השאלה של בית המשפט העברי לבית שיטות משפט אחרות. לגבי העניין של המנהג, אז כמובן שבפסק הדין פירטת את כל העניין של מנהג טעות, זה כבר אמר חבר אחד המשתמשים על שמנהג זה כמו גיאות כהנום. יש מנהג שהוא גיאות כהנום, ועוד דבר שמתמשים בו בהקשר הזה, שאני חושב פה מישהו, מה אתה עושה כשיש לך איזו שאלה מסוימת, אנחנו הולכים לפי המנהג, ומה המנהג המנהג? כשיש לך בלוקת, נגיד לי אומרים כאלה ואין אומרים כאלה, זה המנהג. דבר שהוא מאוד טבוע במשפט העברי, אני חושב שגם בהקשר של הסוגיות האלה, כמו שאמרתי, יש מחלוקת. ההערה השלישית מתייחסת רק לעניין של המיעוט, ובפסק הדין שוב הודגש, וגם בדברים ששמענו כאן, הנושא של הפלורליזם וכמה זה דבר טוב, דבר חיובי, אני רק רוצה להגיד שגם בהקשר הזה, כמו בכל דבר אמרתי, יש מחלוקת, במשפט העברי יש הרבה מאוד דעות שמשתיקות את המיעוט, ומחלוקת בנושא, ואם היינו רוצים שוב, היינו רוצים לכתוב פסקים שלם, שבא להראות למה אסור בכלל להביע עמדות אחרות, כלומר, גם העמדה הזאת תקופה היא תלויה בשאלה את מי שואלים, זה דבר שהוא דבר מעניין. רק אני אזכיר דוגמה אחת אחד מהמקורות שהשופט הזה הביא בפסק הדין, זה קטע מהתוספתא במסכת ברכות, רבי רבן גמליאל ורבי עקיבא, שרבי עקיבא רצה לומר משהו משונה מה שרבן גמליאל אמר, ורבן גמליאל אומר לו, מה אתה עוסק כמו חכמים וכולי, כמו דעת הרוב, הוא אומר, אתה לימדת אותנו שצריך להשמיע את דעת המיעוט בין המרובים, אז מעבר לשאלה ששם מדובר בהלכות ברכות ולא בנושא משפטי, ודווקא העמדה של רבן גמליאל שם שהוא גוער כביכול ברבי עקיבא, הוא אומר לו בעצם מה אתה קופץ, אני קופץ רבי עקיבא, הוא אומר לו מה אתה קופץ, אם זה ישתמש בביטוי הכל כך של בנימינו, מבטאת עמדה שיכול להיות שעמדה של ביקורת, זה לא העובדה שהתקבלה בבית הסוף, צריך להדגיש את זה באותו מקרה, ולכן כמובן שזה תומך בכל העמדה שהשמעת כל המיעוט, אבל העמדה של רבי עקיבא, לפחות שם, כפי שאמרתי, עמדות אחרות, הם לא כל כך קיבשו את דעת המיעוט, דבר ש... זה היה חשוב, ולגבי כמובן כל הנושא שלא תענה על ריב, לא תענה על רב ומיתות, שצריך לשמוע את דעתו דווקא שבהתחיל דווקא מהקטן שבחרורה, זה בוודאי דבר שהוא טבוע מהתורה כבר, לא תענה על ריב, חזק כבר תרשו לא תענה על רב, ודבר הזה יש לו שוב המון המון ביטויים, גם ביטויות שלנו, אז שוב אני מודה לך.